Ja. מה שלומך? בסדר. את צריכה עזרה עם התיק? לא, תודה, אני מסדרת. את בטוחה? זה יכול לקחת הרבה זמן עד קומה אחת. תודה. די כבד, מה יש לך שם בפנים? שרון מטאוור, לא? איך ידעת? זה בא עם התפקיד, את יודעת. נער מעלית או לא? איזה שעה את מסיימת את המשמרת היום? רוצה ללכת איתי לסרט? אני לא ממש יכולה, אני צריכה ללכת להאכיל את הכלב. כלב, לא? טוב, אני יודע שאין לך כלב, באמת. סתם. אני פשוט, אני רציתי ללכת איתך לסרט. תשע וחצי. You are.